מתפרס על שתי הגבעות, גם על הגבעה המזרחית, אנחנו על הגבעה המערבית, בתווך נמצא נחל גוש חלב, כמו שאמר ג'ורג', השם גוש חלב קשור לסלע הקרטון הלבנבן, מי שטייל פעם בנחל גוש חלב ככה ממש רואה את הפודרה שלו, שעליו בנוי בנויות שתי הגבעות הללו. מולנו אנחנו רואים את מושב ספסופה, כמובן מעבר לכביש, מעבר לג'יש, מושב ספסופה, בהמשך גם את מושב מירון שם למעלה, נגיע אליו בהמשך, ובצד השני של הכביש, ככה בקושי, האורות שם של אור הגנוז ושל בר יוחאי. וגם שתחנת הדלק מיודעתנו. זהו, אנחנו מכאן, נתחיל לרדת ככה במורד הכפר, מהתל הארכיאולוגי והגבעה והגרעין העתיק, אל הרחוב הראשי, בו. יסקי, מה זה חודש מדברים? אני עומד כאן ליד סרקופג, כלומר ליד חלל, ליד מתחם קבורה עתיק. אתם רואים, יש פה מה שנקרא אוהל מעליו, זה כמובן מבנה מודרני יותר האוהל. תגיד לי, אתם עומדים רגע שם, תגידו לי מי קבור לפי הכתובת פה ב... הסרקופג הזה. תמשיכו לקרוא. רגע. שימו לב מה כתוב פה. רבי יצחק מגוש חלב, ואז כתוב בעל ההקדמות. זה מה שכתוב? בעל ההקדמות, קודם כל בואו נזכור, שמו היה רבי מאיר בן רבי יצחק, ורבי יצחק, והוא בכלל לא מגוש חלב. הוא מוורמייזה, עוד מעט נדבר עליו כמה מילים. הוא בכלל מוורמייזה. כן, וורמס, היום. ורבי יצחק מגוש חלב, הוא מגוש חלב. אגב, צריך לומר, אנחנו לא מכירים אף אדם כזה בהיסטוריה היהודית. בוא נגיד, אדם בעל שם, כן? לא, יכול להיות שהיה זה יצחק מגוש חלב, אבל מוזר. אתם רואים שיש פה בן אדם שיש לו, זאת אומרת, השם שמופיע פה הוא איזה מין החלאה של שני אנשים שאחד כנראה לא ברור בכלל אם היה אחד כזה, לפחות לא אדם מפורסם שראוי לקבורה כל כך... מרכזית, והשני הוא בכלל לא מפה, בכלל לא קראו לו רבי יצחק, קראו לו רבי מאיר בן רבי יצחק, והוא באמת כתב את ההקדמות, אומרת, נגיד משהו על ההקדמות. רגע, אתה עומד פה, מי כתוב פה שקבור? זה הרבה יותר מעניין כאן. ודאי. רבי מאיר ורבי יצחק כץ, לחבר ההקדמות. אז פה כבר כתוב רבי מאיר בן רבי יצחק, ומה, מה, מה? ולפי מסורות אחרות, קבריהם של רבי מאיר קצין. אוקיי, רבי מאיר קצין. יש לנו כבר שלושה אנשים. על אותו סרקופג קטן, אחד זה רבי יצחק מגוש חלב, לא יודעים מי זה. המכונה, זה הכי קטע, רבי מאיר בלנט. רגע, זה השלישי, כן, נכון. זה כבר למעשה הרביעי, אבל אוקיי. אז רבי יצחק מגוש חלב, בואו נסכם, יש לנו פה בעיה, לא מכירים דמות כזאת בהיסטוריה, חוקרים אומרים, טוב, אולי יש פה איזה טעות, אוקיי. פה כתוב בעל ההקדמות, אבל רבי יצחק הוא ממש לא בעל ההקדמות. כאן כבר מופיע שם קצת יותר מעודכן, רבי מאיר בן רבי יצחק. לא, יש פה שני אנשים שמופיעים פה, נכון? שץ בעל ההקדמות, הוא באמת כתוב פה, והשלישי, ואולי, ויש שומרים, רבי מאיר קצין, הוא רבי מאיר בעל הנס. שאנחנו מכירים את רבי מאיר בעל הנס, מי זה רבי מאיר בעל הנס? התנה רבי מאיר, הוא לא רבי מאיר קצין. בואו נעשה רגע סדר שנייה. רבי מאיר בעל הנס, המכונה בעל הנס, כפי שאנחנו מכירים אותו, רבי מאיר... התנה, שאולי קבור בטבריה ואולי לא. חי במאה השנייה לספירה. רבי מאיר קצין הוא אדם, הוא יהודי שחי בצרפת בעיירה בשם תצון, והוא עולה לארץ ישראל במאה ה-13, הוא אחד מ-300 רבנים שעולים מצרפת בראשותו של רבי יחיאל מפריז לאקו, אקו של התקופה הצלבנית במאה ה-13. א', זה העיר הכי חשובה במזרח התיכון באותה תקופה, אבל גם הקהילה היהודית החשובה ביותר בארץ ישראל. ורבי מאיר תצון הוא אחד מהאנשים הללו, והאמת שהוא גם היה ידוע כבעל מופתים, ויש כאלה שכינו אותו רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל ההקדמות, רבי מאיר בן רבי יצחק אמרנו, בכלל חי בגרמניה. מעולם ככל ידוע לנו לא היה בארץ. הוא באמת כתב את ההקדמות. מי שלא מכיר הקדמות מילין, זה הפיוט שאנחנו, מהאשכנז, אומרים אותו לפני קריאת התורה בשבועות. אבל שוב פעם, האיש מעולם לא היה בארץ. אז לכן קשה נורא להניח שהוא קבור כאן. ורבי יצחק בגוש חלב אמרנו, לא מכירים אחד כזה, כלומר לא איזה דמות מפורסמת לפחות. ולכן זו שאלה גדולה, מי באמת זה שקבור כאן? הערכה היא, בוא נגיד, מקובל לומר, שכנראה הסרקופג הזה הוא מאוחר, הוא מימי הביניים, הוא לא מתקופת המשנה והתלמוד, ולכן סביר להניח שהוא כנראה של רבי מאיר קצין, שאכן, בהבדיל מרבי מאיר בן רבי יצחק, שחי בערך באותה תקופה, קצת קודם, היה בארץ רבי מאיר קצין אמרנו.
קראו לו בעל הנס כי כנראה הוא היה בעל מופתים, אנחנו מכירים אותו מאות סיפורים מאותה תקופה. אגב, הטענה היא שהשם רבי מאיר בעל הנס, ההוא שקברו בטבריה, כן, תחשבו רגע שנייה על רבי מאיר התנה, איפה כתוב שהוא בעל הנס, איזה, זאת אומרת, הוא לא היה בבא, הוא היה תלמיד חכם שמופיע סתם משנה כרבי מאיר, הוא מופיע כאחד מגדולי החכמים של, של עולם התורה באותה תקופה, אדם שטובל את רגלו בשיליה ושפיר כמו שאומרים, אדם שעסוק כל הזמן בפלפולים ובהלכות, הוא לא בבא שעושה ניסים כל היום. השם כנראה בעל הנס דבק בו, כנראה בגלל רבי מאיר אחר שקראו לו בעל הנס, זה אותו רבי מאיר שנדבק פה. כלומר, רק 1,000 שנה אחרי מותו של רבי מאיר התנה, אולי קברו בטבריה ואולי לא, נדבק גם בו השם בעל הנס, בגלל אותו אחד שקברו פה. ואגב, היו הרבה לאורך השנים שבכלל התבלבלו וחשבו שפה קברו רבי מאיר התנה, זה בוודאי לא. אבל, עשיתי לכם סמטוחה שלמה עכשיו בראש. האמת, פחות מעניין אותי מי קברו פה. אני רוצה להגיד משפט אחד על אחד שבוודאי לא קברו פה, ומופיע ורבי מאיר בן רבי יצחק בעל ההקדמות. רבי מאיר בן רבי יצחק, שץ, חי בוורמייזה, בתקופה הכי קשה שאפשר לחיות בה באותה תקופה באותו עיר, במסע הצלב הראשון. כן, מסע הצלב הראשון, אפיפיור אורבן השני, מכריז על מסע הצלב לאחר ועידה כנסייתית חשובה בוורמונט ב-1096. הוא מכריז בזאת שכל אדם, כל נוצרי מאמין, שיעלה, יעזוב הכל ויעלה לארץ ישראל, יזכה לחיי עולם הבא. הוא אפילו משחרר עבריינים מבתי כלא כדי להיות חלק מהמסע האלים הזה, והחברה האלה, מה שנקרא, מתודלקים היטב, דורסים כל מה שרק אפשר בדרך, ובדרך הם גם עוברים דרך הקהילות היהודיות. אנחנו מכירים אותה בתור קהילות שום, שפירה, ורמייזה, מגנצה, אבל היו עוד הרבה קהילות נוספות. אנחנו מדי שבת אומרים את תפילת אב הרחמים לזכר אותם נרצחים במסע הצלב הראשון, ובין היתר גם רבי מאיר בן רבי יצחק הוא בין האנשים שעובר את מסע הצלב הקשה הזה. אנחנו לא יודעים אם הוא מת בו או לא מת בו, אבל בוודאי חווה את כאבה הקשה מאוד של הקהילה. רבי מאיר בן רבי יצחק הזה, אנחנו מכירים אותו מעוד דבר חוץ מפיוט ההקדמות. אנחנו התחלנו, אלה שאתמול התחילו להגיד סליחות, והנה בלילה האחרון של הסליחות שלפני ראש השנה, זאת אומרת ערב ראש השנה, סליחות הכי ארוכות שיש, אנחנו אומרים פיוט אחד שהוא כותב, פיוט סליחות אחד. עכשיו, לא נעים לי להגיד לכם, זה פיוט, צריך להגיד את האמת, די משמים. משמים במובן הזה שהוא מאוד ארוך, לא קל להבין מה הוא כותב, ובעיקר הוא עוסק במשהו שאני חייב להגיד, ביום יום שלנו די רחוק. כל הפיוט עוסק בעבודת הקורבנות. אני אקרא לכם כמה שירים, הפיוט, כמה שורות. הפיוט נקרא, תפילה תיקח, תפינה, תחינה תבחר. אני אקרא כמה שורות, כך כותב רבי מאיר בעל ההקדמות, תפילה תיקח, תחינה תבחר, חמוד, סליחה, תמור, אני כמעט לא רואה, תמור ניחוח תמיד השחר, שכל העומדים שמחה לשבח, תודה, כאילו זכו, תרום מזבח, רצי עבודתם המקדש שביתם כבית עולמים לעושה חביתים, חביתים זה מנחת החביתים שעשו במקדש, קשוב מקראות וחינון סדרים, כאין איברים ועיכול פדרים, האיברים שהיו מקריבים על המזבח, צרוף שיתוח פני תפוח כמלא אפר על גב תפוח, תפוח של המזבח וכולי וכולי, הכל פיוט מאוד ארוך, כולו עוסק בלפני ולפנים, כן, בדם, כן, ממש של הקורבנות על המזבח. ואני שואל את עצמי, יהודי שחי בגרמניה במאה ה-12, הסוף המאה ה-11 לספירה, הכי רחוק שאפשר מירושלים הבנויה, בלצי חשקת ימי הגלות, כן, כל כך כל כך רחוק מארץ ישראל, מה יש לו לכתוב פיוט שכל כולו קורבנות בבית המקדש? זה נכון, זה נכון, אבל אתה יכול להגיד, אבל גם ביחס לפיוטים האחרים שאנחנו אומרים בסליחות, זה חריג, אין פיוט שכל כך טבוע עמוק במזבח ובדם, בתיאור, תקראו את התיאור הזה, זה תיאור סנף כמעט של הקורבנות, כן? דווקא הוא מכולם, זה לא היה יהודי שהיה קרוב בכלל לראות את ירושלים בנועה בימיו. אז אוקיי, אפשר להגיד שבסדר, זה היה בראשו והוא כתב את זה והוא עסק בזה? היהודי זה רעיון פלישתי. רגע, מה אתה אומר? הפוגרומים. מה אתה אומר? הקורבנות זהו, גם אני, כשהתחלתי קצת לחפור בראש, אמרתי, מה יש דווקא לאיש הזה? אני חושב שזה מה שעמד לו בראש. רבי מאיר בן רבי יצחק רואה לנגד עיניו את הקורבנות. זה לא הקורבנות שקריבו על המזבח בירושלים והשראת שכינה, זה יהודים שהופכים לקורבנות. ממש, לנגד עיניו הוא ראה את בני ביתו כנראה, והוא ראה את בני קהילתו ותלמידיו, אחד אחרי השני הופכים לקורבנות. הוא לא יכול לכתוב על זה, הוא לא יכול לכתוב על הרשעות האיומה של, ה,
הנוצרים המתודלקים במסע הצלב, כי הוא מבין שכנראה יבולה לו, זה לא תקופה להרים ראש, אז הוא כותב את זה, כנראה הוא מסתיר את זה, הוא מתמיר את זה, בתוך פיוט שכל כולו מדבר על דם, ועל איברים, איברים, ועל קורבנות, אבל בעצם, כשאנחנו קוראים את הפיוט הזה, ומי שקצת הולך אל הסיפור ההיסטורי, מבין שהקורבנות האלה, הוא רואה לנגד עיניו, כנראה קורבנות קצת אחרים. ואני חושב שאומר רבי מאיר בן רבי יצחק, בפיוט הזה שהוא כותב לסליחות, הוא בא ואומר, קח את התמורה הזאת, הנה, אני אקרא עוד פעם את השורה הראשונה, הוא כותב, תמור, תפילה תיקח, בחינה תבחר, תמור ניחוח תמיד השחר. תיקח את התפילות שלנו, אנחנו, אין לנו כבר יותר מה להקריב קורבנות, כבר הקרבנו את כל מה שאנחנו יכולים להקריב, אין לנו יותר קורבנות, עכשיו תשמע את התפילות שלנו. סבלנו כל כך, עברנו כל כך הרבה דברים, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לעמוד כמו אותם יהודים בימי המקדש, שהקריבו את הקורבנות ועכשיו יכולים לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא ולבקש, אנחנו הקורבנות שלנו הקרבנו ואנחנו מאוד מאוד מבקשים ממך הקדוש ברוך הוא, די, מספיק, לא צריך להקריב עוד קורבנות. אז זה פיוט שנגיע אליו עוד כמה ימים בליל ראש השנה, ומדבר כנראה על קורבנות בסוג אחר לחלוטין. הוא לא קבור כאן, אבל אם כבר שמו מוזכר כאן, אז שווה להזכיר אותו. אנחנו מכאן נחצה את הכביש בזהירות ונשב ברחבה הענקית שם שמול הכנסייה. אמרנו, כנראה רבי יצחק קצין. זה יונית. הכנסייה הגדולה והחשובה ביותר בכפר גוש חלב. היום בגוש חלב כ-65% מהתושבים, יש בערך משהו כמו 3,500 תושבים בכל הכפר הזה. כ-65% מהם הם נוצרים מרונים. עוד קבוצה קטנה של נוצרים קתולים, ראינו קודם את הכנסייה שלהם למעלה. וכ-30% מוסלמים. רוב המוסלמים בכפר אגב הם מוסלמים שהם מגורשי או נקרא לזה פליטי הכפר קדיטה, הזכיר אותו קודם גם ג'ורג', כפר קדיטה, זה אגב סיפור פליטות מזעזע מה שהם עוברים, אנחנו מדברים פה על חבר'ה שהתגלגלו בתוך שנה אחת בשישה ערים, שישה כפרים שונים, גלגלו אותם לאחברה ולפירם, פירם זה חצור הגלילית של היום, ולעוד כמה פינות נוספות באזור צפת, ובסופו של דבר הגיעו לכאן, וחלק נשארו באחברה, ורק בשנות ה-80 רוב הפליטים שנשארו באחברה הגיעו עד לכאן, והיום גרים בג'יש. אבל אני רוצה לדבר על קצת על הקהילה המרונית, כמה שגם הקהילה המרונית פה היא סיפור מעניין, וזו סיפורה של ברעם. אתם ודאי, למבוגרים פה בוודאי, הסיפור הקריטו ברעם מוכר וידוע. 1948, כפר, שני כפרים שיושבים ממש על גבול בין ישראל לבין לבנון, הקרית הקתולית שיושבת בגליל המערבי, ברעם המרונית שיושבת בגליל העליון, המזרחי, ומגיע מבצע חירם, אחד המבצעים האחרונים של מלחמת העצמאות. צהל כבר, המדינה כבר קיימת חצי שנה, אבל הגליל העליון כולו, כמעט כולו, עדיין לא בידינו. וכאשר המבצע כבר מסתיים, מגיעים קצינים בצהל אל אנשי הכפר ברעם, אל הקומר של ברעם, אגב גם אל עקרית. אומרים להם, אנחנו מבקשים מכם, אנחנו כרגע עדיין במצב מלחמה, מצב חירום, תצאו בבקשה בשבועיים מהכפר. אגב, מדובר פה על כפר מרוני, שתושביו קיבלו את חיילינו באורז ובפרחים, כן? מדובר על כפר שתושביו הוא חלק מההפלה, כן? זאת אומרת, כאשר יהודים ניסו להפלה יבשה מסוריה לארץ ישראל בימי המנדט הבריטי, תושבי ברעם היו, עזרו להם, הכביאו אותם, הסתובבו איתם בשטח והכניסו אותם לארץ מתחת לאף של הבריטים, כלומר, הם באמת היו בצד שלנו. והנה, מגיעים חיילינו, אומרים להם, חבר'ה, שבועיים עוזבים, עוד שבועיים אתם חוזרים, הכפר, מסתתרים ככה בין העצים, חיים איך שחיים, שבועיים, עוברים שבועיים, מה קורה עכשיו? הולך הקומר אל הקצין, אומר, לא, עוד קצת, עוד קצת. הזמן עובר, אחרי כמה חודשים אומרים להם, טוב, מגיע חורף, תלכו בבקשה לג'יש, בינתיים תחכו בג'יש, כמה שבועות, תסתדרו איכשהו, תכנסו, תגורו אצל אנשים פה, יום אחד תחזרו, ואני לא אלה אתכם פה בכל הפרטים, הסיפור, כמו שאתם אומרים, מוכר, ועד היום למעשה פליטי בירם נמצאים פה בכפר, בג'יש, ולא חזרו. הסיפור הזה הגיע לבגץ כמה פעמים, בגץ כבר פסק להחזיר אותם, ובגין בזמנו, כראש ממשלה, רצה להחזיר אותם, וכל פעם מערכת הביטחון עמדה על הרגליים האחוריות ואמרה לא, צו ביניים, לא מחזירים אותם. אני רוצה למשל לקרוא לכם קטע מתוך, אנחנו ציינו לפני כמה שנים, נדמה לי 16 שנה, אם אני לא טועה, למותה של דליה רביקוביץ' המשוררת. אז הנה,
שכותב דליה רביץ' הפעם לא שיר אלא טקסט, שבו היא מספרת על מפגש יוצא דופן. המפגש הזה הוא מפגש של משוררים וסופרים, שבאים לראש הממשלה דאז, ראש הממשלה גולדה מאיר, עליה נאמר ראש הממשלה הכי גבר שהיה לנו, ותראו מה הם מספרים, מה הם מספרת, לא בכל יום. אני לא משווה אף אחד, כל אחד וזה, אבל גולדה הייתה, הנה, תשמעו איך היא מתארת אותה. לא בכל יום זוכה אדם להתארח בביתה של ראש ממשלה, לשוחח עד עלות הירח של סוף החודש איתה ועם השר ישראל גלילי, לסעוד מפיתה ולדבר אל הקיר. גברת ראש הממשלה, בעלת פנים הנראות כיצוקות בסלע, כוח עמידתה גדול מכוחו של גדוד גיבורי החיל, נראה כי מן החומר הזה קורצו הנפילים. אבל כשהעבירה אלינו את מבטה אחד, היה נדמה שהיא רואה אוויר שקוף. כ-20 סופרים נאספנו בביתה של ראש הממשלה לבקש ממנה הסברים לאיסור שהטילה הממשלה לאחרונה לא קורא ברעם והקרית לחזור לכפריהם שנלקחו מהם במרמר וכוח הזרוע. שבוע בשנת 48, אני קצת מדלג. היא ממשיכה, בעיית הקרית וברעם אינה עוד בעיניי בעיה מרונית, כי אם בעיה יהודית. לא לבישוף ראיה, הטוען בשם תושבי קרית, אין ראש הממשלה נאתרת. אלא גם אנחנו ודברנו משולים בעיניה כחרס הנשבר. הגברת מאיר אינה חסרת נימוסים, ולכן לא היה זלזול אישי בגישתה, בשיעותה הבולשוויקית, האופנית והדגולה, היא פשוט מאמינה שאין לנו מספיק דיוויזיות. הזולת הבלתי חמוש והקטן מרבבה נראה לה מיותר אם הוא בכלל נראה. אני קצת מדלג. כן, באותה אווירה מעיקה של הדרת כבוד, חוכמת זקנים, נזכרתי במה שכתב ג'ונתן סוויפט, כמובן מסעי גוליבר, כשאתם חושבים על הממשלה, אינכם רוצים לזעוק, ממשלת ישראל, המסרבת לעשות צדק למרונים, איננה בעיניי ממשלה יהודית, אלא מכוח ייחוס הסבתא. עדיין אנחנו, יהודים, מרונים, דרוזים ומוסלמים, מתחבטים בשיעבוד מלכויות. אני מצטרפת היום לתפילה יהודית, עתיקת, שתעבור ממשלת זדון מן הארץ, בניגוד לראש הממשלה שחלומותיה כבר התגשמו, לי יש עדיין כיסופי גאולה. עוד פעם, בלי כמובן להיכנס פה כרגע לשאלה הפוליטית עצמה, האם הנכון או לא נכון להחזיר אותם, צריך להבין שהבעיה פה, מערכת הביטחון מוטרדת לא בגלל תושבי בירם שהם עצמם מעולם לא עוללו רע, אלא בגלל התקדים המשפטי כמובן, של החזרה של פליטים, אתם מבינים מה המשמעות של התקדים המשפטי הזה, אבל לא ניכנס פה כרגע לשאלה, אני רוצה רק לציין דבר אחד. לפני כמה שנים הוציאה בת הכפר בחורה בשם רימה, רימה עיסה, זה השם שלה, הוציאה סרט, כן, בימאית, יצרה סרט שנקרא רימד. בסרט הזה, סרט תיעודי מאוד מעניין, היא מציגה תופעה מאוד מעניינת. היא לוקחת פליטים ממלחמת העצמאות ומתארת בעצם את הדור הראשון והדור השני. הדור הראשון, פליטים, היה דור, נקרא לזה עד שנות ה-70, דור מאוד קנוע, דור שציפה והאמין שאת הבעיות שלו ואת את הכאב שלו, המדינה, הממשלה, תכיל כאזרחים, עירייה אזרחית, כי צריך לפתור את הבעיה, כי אנחנו אזרחי המדינה, וצריך לסייע לנו. משנות ה-70 והלך גדל כבר דור נוסף, זה הדור של יום האדמה, זה הדור של הרבה מאוד מאבקים אזרחיים אחרים, אבל הפעם זה כבר דור שרחוק מהסיפור האזרחי, הוא כבר לא רואה לנגד עיניו את האנשים, את הצד, נקרא לזה, את הפתרון האזרחי, אלא רואה לנגד עיניו כבר את הסוגיה הלאומית, פתאום כבר נהיה לנו פה איזה חומה גבוהה, איזה מין משבר, אלה, אנחנו פלסטינים, הם יהודים, יש פה שני ימים, שתי תנועות לאומיות, פתאום נוצר פה איזה כמעט חייץ שבלתי אפשרי לעבור אותו, ופה כבר נכנס הסיפור הזה של נקבה ומדינה ועצמאות. תראו מה קרה, אומרת רימה עיסה בדור אחד, בהבדל בין דור אחד לבין דור שתיים, פתאום הסוגיה הופכת מסוגיה, מאיזשהו מחסור מהותי של אנשים שמחפשים את הבית שלהם, את הכפר שלהם, את האדמות שלהם, את הפרנסה, את היכולת לשבת ולחיות בשקט. זאת אומרת, מחסור מהותי, אנשים שבסופו של דבר מצפים, חסר לי משהו, אנשים יראו אותי, יראו את המצוא, את הכאב, יראו את המחסור שלי ויתנו לי מה שאני צריך. ופתאום איזו סוגיה שבעצם אי אפשר להתגבר עליה. חברים, זה החומות שדיברנו עליהם קודם. זה החומות של יוחנן מגוש חלב, זה החומות העתיקות של הכפר, זה החומות הבלתי נראות, כן, של נקרא לזה האידיאולוגיות הנוקשות שעומדות משני צדדים שכמעט לא יכולים לדבר אחד עם השני, שאתה לא מצליח לראות לנגד עיניך בני אדם. ושוב פעם, אני לא נכנס פה בכלל לנושא הפוליטי, אלא רק לנו כבני אדם, באשר אנחנו בני אדם.
כן? שאנחנו לא מסוגלים לראות בינינו את, ה, את הכאב ואת היכולת לראות בעיניים, אז אנחנו מדברים גבוהה גבוהה, מטפסים על עצים מאוד גבוהים, וקשה לנו אחר כך נורא גם לרדת מהם. אז בעיניי הבחנה מאוד מעניינת של, של רימה איסה. מי שלא יודע, מרונים, לבנון היא מדינה מרונית, זאת אומרת, לפחות בהגדרה שלה, בשנות ה-30 כבר, עד היום נשיא לבנון בהגדרה הוא מרונית. המרונים הקהילה הנוצרית מהעתיקות ביותר בעולם, הם היום כאילו שייכים לצד הקתולי, אבל בעצם אין להם היסטורית שום קשר לקתולים. כל ההגדרה הזאת של קתולים ואורתודוקסים זה הגדרה של המאה ה-11, הסכיזמה הגדולה. העדה המרונית קיימת כבר מהמאה ה-5 לספירה. והשפה, כפי שאמר ג'ורג' שמדברים בה, ההיסטורית זה שפה ארמית. עד היום אתם תשמעו ילדים לומדים בבית הספר, אגב, הם עולים עד היום מדי יום ראשון להתפלל בכנסייה בבירעם, מי שמכיר את הגן הלאומי בירעם, הכנסייה ממש נמצאת בתוכו, אגב יש עכשיו ממש בימים אלה סערה מאוד גדולה מסביב לסיפור הזה, רשות הטבע והגנים רוצה לספח חלק גדול מהאדמות של הכפר כדי להגדיל את הגן הלאומי, יש כרגע דיון מאוד גדול כרגע והפגנות ומשרד הגנת הסביבה וכולי, לא נכנס כרגע לסיפור הזה. אני רק אומר שבכנסייה הזאת שם בבירעם מדי יום ראשון הולכים ילדי הכפר ולומדים ארמית, ומי שישמע אותם מדברים את הארמית, ולי יצא לשמוע אותם מדברים את הארמית, חבר'ה, יש פה בינינו אנשים שלומדים תלמוד בבלי או תלמוד ירושלמי, מבינים ארמית, אתה תשמע, אתה תבין מה הם אומרים, זו שפה עתיקה שממשיכים להדהד אותה. זה עד כדי כך שהיום יש בכפר קבוצה של אנשים, כמו מוביל אותם בחור צעיר בשם שדי חלול, שאגב הוא רב סרן במילואים בצהל, והוא בעצם בא ואומר, ולפני כמה שנים הם פונים אל משרד הפנים ואומרים, אנחנו מבקשים שתגדירו אותנו לאומית אחרת, אנחנו לא ערבים, אנחנו ארמים, ארמים, אנחנו צאצאיו. אני חושב שבהגדרה, אולי הוא כתב לתמו ארמית, אבל בפועל אין עם כזה, זאת אומרת, מדינת ישראל לא מכירה בקבוצה הזאת. הוא עשה מלחמה מאוד גדולה, אני חושב, אני במוזה שמעתי אותו אומר שכרגע זה, גם אם הוא אצלו מופיע ככה, הממשלה לא, גדעון סער עוד בזמנו השר הפנים, לא קיבל את זה, אבל כך או אחרת זה נורא נורא מעניין, חיה פה קהילה קטנה מרונית שרוצה לבדל את עצמה אולי מהאוכלוסייה הערבית בכלל בגליל, בכלל בארץ, פה דיון מאוד מאוד מעניין, שמשייכת את עצמה אחורה אל לבן הארמי ואל ארם דמשק וארם צובה שקרתו ברית עם דוד המלך כבר לפני 3,000 שנה. והסיפור הזה איכשהו עד היום מתגלגל לסיפור של הארמים המרונים האלה אל מול מדינת ישראל. אז זהו, אנחנו מכאן נעשה, יש לנו ממש עוד תחנה אחת קטנה בגוש חלב, אנחנו נמשיך ממש עד הצומת ובצומת אנחנו נלך בזהירות על השוליים, בהמשך תהיה גם מדרכה ושם נגיע אל קבר שמעיה ואבטליון. בואו, מי היו שמעיה ואבטליון? בואו ניקח רגע אחורה בהיסטוריה שלנו, אנחנו מדברים ממש על סוף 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 ימיה של הממלכה החשמונאית, מדינה עצמאית יהודית קמה לה על ידי שמעון החשמונאי, לא צעיר אבל אחרון האחים, לא ליבה אל חבר, אחרון האחים שנשארו ליהודה המכבי. והמדינה הזאת, אנחנו יודעים, הייתה מסעת חולמותיהם אולי של ההורים, אז זו מדינה שפישלה והגיעה כמעט לעברי פי פחת, כהונה שמתמנה בתשלום, מאבקים בין אנשים, שחיתות נורא בשלטון, מאבקים בתוך משפחות הכהונה. זה מגיע לאיזושהי תקופה של רגיעה אחרי ימי אלכסנדר ינאי, בימיו של אשתו, המלכה שלום ציון, שאפשר להגיד כשמה כן היא, בימיה באמת היה שלום, מנהיגות נשית מי שירצה. נתנה לנו אולי את 9 שנים היחידות בהיסטוריה שלנו, שלנו באמת שקט ושלווה, וכשהיא נפטרה, הולכת לעולמה, מתחילה מלחמה מחדש. מי ימשיך אותה? שני ילדים, יוחנן אורקנוס, יהודה אריסטובולוס, אחרי מאבק גדול אורקנוס תופס את ירושלים, ועכשיו אריסטובולוס יוצא נגדו למלחמת חורמה, כדי מגייס חלק גדול מהעם, צבא גדול נלחם באורקנוס, אורקנוס עומד במצב מאוד קשה, ואז הולך בצר לו אל הרומאים, קוראת ברית עם פומפאוס הרומאי, ויחד איתו בעצם מביא את פומפאוס, ויחד איתו מביסים את האח אריסטובולוס, ובעצם מאפשר את חורבנה של המדינה העצמאית היהודית, ואת כניסתה של האימפריה הרומית, בכלל בלי קרב לארץ ישראל. בתקופה הזאת ממש, חיים בארץ ישראל שני חכמים, ממה שאנחנו קוראים מבני הזוגות, מי שראה במסכת אבות, כן, תקופת הזוגות, סדרה של זוגות, שכל פעם אחד מהם היה אב בית הדין, והשני היה נשיא הסנהדרין, הנשיא העם,
ובאותו דור שמעיה ואבטליון. בפי המסורת שמעיה ואבטליון שניהם בני גרים, כלומר הם לא נולדו יהודים, או לפחות לא נולדו למשפחות שהייחוס הולך אחורה הרבה שנים כיהודים, הרבה דורות כיהודים. ובוא נראה, אנחנו מכירים אותם בעיקר בזכות שני סיפורים. אחד, ויש לכם את זה בדף המקורות מי שצילם, הוא המשפט שהם אומרים שניהם במסכת אבות. בואו נקרא את זה מבפנים. שמעיה אומר, אהב את המלאכה ושנא את הרבנות ואל תתוודע על הרשות. בואו רגע ננסה להבין מה הוא אומר פה. אהב את המלאכה ושנא את הרבנות. מה זאת אומרת שנא את הרבנות? מה יש לו נגד הרבנות? נכון, הרבנות פה לא במובן של רב, כן, או רבנות או לא יודע מה, הכוונה, הרבנות הכוונה לגדולה. קיצור, תהיה עובד טוב, אל תהיה מנהל. תהיה הם אלה שעושים את המלאכה, לא מאלה שהם, לא מהבוסים האלה שם למעלה שנותנים פקודות, אהב את המלאכה עצמה. בסדר? תהיה מאלה שעושים ולא מאלה שמדברים. אבל הוא ממשיך ואומר, אל תתוודע לרשות. מה זה אל תתוודע לרשות? מי זה הרשות? ששלט פה. זה לא ברור אם זה רומא, או אם הוא אומר את זה עוד בימי, כן, עוד בימי מלחמת אורקנוס אריסטובולוס. זאת אומרת, אפילו הממלכה, אפילו הרשות היא יהודית במקרה הזה. בדיוק, עזוב, החבר'ה האלה אי אפשר לסמוך עליהם. זה תתרחק כמה שאפשר מהפוליטיקה, תראה כמה שאפשר מהציבוריות ומהכבוד ומהמשרות ומכל כן, התפקידים הבכירים האלה, כי שם יש רק פוליטיקה, אל תתעסק עם זה. אולי אפילו קצת פחד יתעסק בזה. וממשיך אותו אבטליון ואומר, חכמים, היזהרו בדבריכם, שמא תחויבו חובת גלות, ותגלו למקום מים הרעים, וישתו התלמידים אחריכם וימותו, ונמצא שם שמיים מתחלל. אז יש פה באמת גם אמירה חינוכית חשובה. כל מה שאנחנו מוציאים מהפה בסוף יכול להידרדר ולהתגלגל ולהגיע למקומות שאנחנו אפילו לא מצפים. זה בוודאי אחד הדברים שכולנו צריכים לחזור אליהם בתשובה כל הזמן. כי אנחנו אף פעם לא תמיד שמים לב. אנחנו נופלים, נניח, אני יכול להגיד על עצמי מדי פעם, אתה רוצה להגיד דבר אחד, אתה אומר אותו בצורה מסוימת, הובנת לא נכון וזה יתגלגל לכיוון אחר. אבל כשהוא אומר אבטליון, בתפקיד הרם שהיה לו, חכמים יזהרו בדבריכם, אני מריח פה גם סוג של קצת, איך נאמר, פחד פוליטי גם. שמו את הפה, אל דברו יותר מדי בקול. האלה מחפשים אתכם, כל מה שתגידו, תמיד, כן, חכמים זהרו בדבריכם, תתרחקו מכל המולה מהפומבי, ודברו כמו שצריך, מה שיש לכם להגיד, תגידו כמו שצריך התלמידים שלכם, בלי להסתבך יותר מדי. זה עוד יותר יובן, על רקע סיפור שמסופר על שניהם, בתלמוד מסכת יומא, שקורה במוצאי יום הכיפורים. מה קורה במוצאי יום הכיפורים? אני מזכיר לכם שביום הכיפורים, ימי בית שני אנחנו, נכון? הכהן הגדול נכנס יום בשנה לקודש הקודשים, אם הוא יוצא בשלום, כל העם באים להתברך ממנו, כן? וזה מה שקורה באותה שנה. תנו רבנן, מעשה בכהן גדול אחד, שיצא מבית המקדש, הכוונה במוצאי יום הכיפורים, והבו כעז לכול אלמה בתרי. כלומר, הלכו כל העם אחריו להתברך, הוא הנה הכהן הגדול, הנה, לפני דקה הוא היה בקודש הקודשים, מול ארון הברית, יצא בשלום, כולם הלכו לקבל ממנו ברכה, ואז מה קורה? בפינת הרחוב, בקרן הרחוב, כן? כד חזיו על שמעיה ואבטליון דאבו כעתו. פתאום ראו את שמעיה ואבטליון ככה מגיעים מהצד השני של הרחוב. מה קרה עכשיו? שבקו לדידי, ועדו לבטר שמעיה ואבטליון. כולם עזבו את הכהן הגדול, אתה אומר איך כל הרייטינג שלו צונח ומקחת מ-100 ל-0, והלכו כולם לשמיעה ואבטליון להתברך מהם. טוב, מה הוא אמור לחשוב אותו רגע? מה הוא חשוב? אנחנו מבינים מה הוא חושב, מה הוא עשה עם זה, אחרי שכבר כולם הלכו הביתה, לסוף, עטו שמיעה ואבטליון לפטור מן ידי כהן גדול. נגמרו כל העם, בא שמיעה ואבטליון, להגיד שלום לכהן הגדול, להיפטר ממנו בשלום, והכהן הגדול, תראו מה הוא אומר להם. אמר להון, ייתון בני עממין לשלום. מה הוא אומר להם? יבואו בני עממין, מה הכוונה בני עממין? הכוונה גרים. אתם כאילו לא משלנו. מה כאילו, כן, שלום לכם, יבואו בני עממין לשלום, בני עממין לכוונה לכאלה שהם לא, אין להם את הייחוס היהודי ההיסטורי שלנו, אתם אלה הגיעו משלם, יבואו לשלום גם אתם. תראו איך הוא דוחף להם ככה מאחורי, את הסכין מאחורי הגב, כן? וכאילו, אל תחשבו שאתם, זה שעכשיו כל העם בא והתברך מכם ועשה לכם כבוד, עזבו, הם לא, בינינו, אני ואתם יודעים שאתם לא באמת משלנו, שלא, אל תרימו את האף יותר מדי. ותראו את התשובה הם נותנים לו. אמרו לו, ייתון בני עממין לשלום,
דעבדי עובדה דאהרון, ולא ליתו בני אהרון לשלום, דלא עבדי עובדה דאהרון. מה היו מידותיו של אהרון הכהן? אוהב שלום ורודף שלום, כן? אומרים לשאלה אבטליון, נכון, אולי אנחנו בני עממין ואתה כהן גדול, בנו של אהרון, אבל יבואו בני עממין לשלום, אלה שעושים מעשה אהרון, כלומר, אלה שבפועל חייהם הם חיים, הם אוהבים שלום ורודפים שלום, ולא יבואו בני אהרון עצמם, כן, לשלום, אלה שלא עושים בני אהרון, כלומר, ההבדל בינינו לבינך, אתה אולי בן אהרון ואנחנו אולי בני עממין, אבל אנחנו, מה שקובע... זה נפץ עלינו! טוב, לא נורא, חבר'ה, קצת רעש, לא קרה שום דבר. זה כל אחד והחינוך שלו. אבל הוא אומר להם, חבר'ה, אנחנו אולי לא בני אהרון, אבל אנחנו מתנהגים. ומה שקובע זה לא מה היחוס שלך, ולא מה הדרגה שלך, ולא מה כמה הזקן שלך ארוך, ולא מה התואר שלך. מה שקובע זה איך אתה מתנהג בסופו של דבר. ומי אתה, מי אתה כבן אדם. ואנחנו עושים מעשה אהרון, וזה מה שקובע. ואני חושב שבמובן הזה צריך להבין, שמעיה ואבטליון מאתגרים לא רק במובן הסיפור הזה, אלא בכלל בעצם מעשיהם כשני גרים שעומדים בראש, כן, בשני התפקידים החשובים של העם היהודי באותה תקופה, התפקידים האמיתיים, תפקידי החוכמה, מאתגרים, אפשר להגיד, את הסדר הפוליטי באותה תקופה. סדר שבעצם היה בנוי הנה, תתכוננו. יופי. שהיה בנוי בעצם מתפקידים ריקים מתוכן, ובאים שעיה ואבטליון ואומרים, בפועל העולם היהודי שייך לחכמים, לא שייך לכהנים יותר, לא שייך לאלה שקבלים את המעמד שלהם מכוח הייחוס ומכוח הכבוד ומכוח המקורבות למיניה, אלא בעצם החכמים, עולם החוכמה. מי שיעשה את הצד הזה בהמשך יהיו עוד יותר תלמידו הגדול של שמעיה, ויהיה הלל הזקן. הוא עוד הרבה לפני שהוא הזקן, אתם מכירים את הסיפור, הוא רוצה ללמוד תורה, הוא איש מאוד יהודי, מאוד עני. בבית המדרש אומרים לו, צריך שתי פרוטות, הוא היה לו רק פרוטה אחת, מה הוא עושה? נורא רצה לשמוע את השיעור של שמעיה ואבטליון, אז הוא עולה על ראש הגג, ורק בבוקר מגלים אותו, הוא נרדם שם, ירד עליו שלג, לא משנה. הסיפור הזה בעצם מראה לנו, הלל מבין בסופו של דבר, שהסיפור הוא, זאת אומרת, גם אם אנחנו רוצים להביא את התורה מעולם המיוחסים אל עולם החכמים, יש פה גם תפקיד שעומד לפני הציבור, לפני העניים עצמם, לפני אלה שרוצים להיות חכמים. זה גם תלוי בהרבה מאוד בכוח ההתמדה שלנו, ברצון שלנו, בכמה אנחנו מוכנים באמת באמת למסור את נפשנו כדי לקבל את החוכמה הזאת. זה לא רק במעמד פוליטי שעובר עכשיו מהצד הזה לצד הזה, זה לא רק משחק הכוחות המשתנה, אלא גם תלוי בסופו של דבר בהרבה מאוד במצבים שאנחנו צריכים לעשות. זה הלל הזקן נראה לנו את זה. ואגב, הלל הזקן אומר את זה בהמון דברים. הוא אומר, אל תפרוש מן הציבור, אל תדון את חברך. הבאתי לי פה כמה ככה ציטטות שלו, עד שתגיע למקומו, לא הביישן למד ולא הקפדן מלמד, במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. כל הדברים האלה בעצם נועדו אל האדם. אומרים, תקשיב, זה המידות שלנו, אנחנו נמדדים במי שאנחנו, במידות שלנו, בתכונות שלנו, במעמד שאנחנו עושים, ביכולת שלנו לתת כבוד, ביכולת שלנו לראות בגובה העיניים את השני, ולא לראות בעצמנו גדולים ונישאים ומרוממים ועילאים כל כך. וזה אפשר להגיד המשך תורתם של שמעיה ואבטליון על ידי הלל הזקן. אז אנחנו, מי שרצה, אנחנו עכשיו, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו קודם כל בדרך החוצה, נעבור פה דרך הקבר מי שרוצה, אפשר לראות פה את 12 קופגים. עוד פעם, אני לא נכנס כרגע לשאלה אם באמת הם גבורים פה או לא. ככל ידוע לנו, אין להם קשר לגליל, הם גרו בכלל באזור יהודה. קשה לראות איך מזהים את הקבר שלהם דווקא כאן, אבל עוד פעם, אנחנו פחות כרגע בעניין. כן, זו מסורת, נכון. זה לא מסורת כל כך ותיקה, זו מסורת של מאות השנים האחרונות, כן? אבל זו מסורת, אנחנו כרגע לא הולכים להתווכח איתה. אחרי שנצא מכאן ונחזור בזהירות רבה אל הכניסה לכפר, אנחנו נעשה את הדבר הבא. רק הנהגים, תרימו רגע יד, כמה נהגים יש פה? אתה תעזור לי לספור. רק נהגים, תרימו גבוה, גבוה, גבוה. בסדר? רק נהגים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. בסדר? זה אומר ש-15 יחד עם איתי ועוד שני רכבים, אנחנו 18, אנחנו צריכים נהג לאחד שלושה רכבים ועוד רכב אחד שיקח את האחרים. זה אומר שכל מי שלא צריך לנהוג, בסדר? אנחנו נגיע לכניסה לכפר ליד מסעדת ארזי הלבנון. מי שירקוש שם בקבוק שתייה או משהו כזה גם יוכל להיכנס לשירותים. ייקח לנו איזה 5-6 דקות עד שנעשה את ההקפצות האלה, ומכאן
יגיעו הנהגים, כל אחד עולה עם מישהו. של מירון. בסדר? אז שוב פעם, מגיעים לכפר, רק נהגים, עולים על שלושה רכבים, מירון העתיקה, בעצם שני היישובים היהודיים הגדולים ביותר בגליל, בימי המשנה והתלמוד היו מירון וגוש חלב, ובשני ביקרנו היום. למה דווקא כאן תשב עיר חשובה וגדולה, בתקופות, אגב, לא רק המשנה והתלמוד, החפירות המעטות שנעשו כאן, והסקרים הארכיאולוגיים שהרימו חרסים ומטבעות, הראו שיש לנו פה התיישבות, מברונזה קדומה ועד לכאן כמעט ברציפות, עד היום. יש שם עוד אנשים למטה. לא, לא, הכל בסדר, אני כרגע בשלבי הקדמה, אני לא ממש מתחיל. גם רוצים את הקדמה באותה מידה. אז אין בעיה, חכה בשקט, הכל בסדר. אני מעביר את הזמן יותר כרגע, בסדר? אני לא... יאללה, בוא נספר בדיחות. יושב, כן, התל העתיק, היישוב הקדום הזה ישב פה במשך אלפי שנים על התל הזה, גלגוליו השונים, יושב על אחד המקומות היחידים בגליל העליון, להבדיל מהגליל התחתון, שיש בו בקעות פוריות, בגליל העליון, הטרשי, ההררי מאוד, אין המון בקעות גדולות ופוריות, כאן מתחתנו אתם רואים פה את העמק הגדול הזה, ששמו רמת יהו יריב, למעשה זו רמה, זה לא עמק ממש, עד היום זה אזור חקלאי פורה, מעיין גדול מאוד שנמצא למרגלות ההר הזה היום, מי שמכיר בחניון הפיתול, אמנם אתם, גם מי שמכיר לא יודע, כי זה מעיין שכבר הרבה מאוד שנים מקורות שואבת אותו, אבל מעיין שקוראים לו היום עין בר יוחאי, אחד המעיינות הגדולים בגליל. דרך חשובה, אמנם לא מאוד חשובה, כי הגליל העליון תמיד היה בשוליים, להבדיל מהגליל התחתון, אבל דרך אזורית חשובה שעוברת פה מסביבנו, וכמובן גם הגנה טובה שכאן בנקודה שולטת על כל האזור, ולכן מירון תמיד מיושבת. ואני רוצה לקחת אתכם כרגע אל עדות אחת שמספר לנו על המקום הזה, רבי עובדיה מברטנורה. מי עובדיה מברטנורה? הפרשן החשוב של המשנה, הגיע מאיטליה לארץ ישראל ב-1495. הוא מגיע לכאן ורואה את מה שאני כרגע, ואם צובבו אתם את הראש גם אתם, תראו את החזית של בית הכנסת העתיק של מירון. אנחנו רואים פה חזית. שלושה פתחים, המרכזי שבהם הוא הגבוה, כמקובל בגליל העליון באופן כללי, סגנון הבנייה הגלילי של בתי כנסת, כמו בברעם, כמו בעוד מקומות, כן? ותראו מה כותב הרבי, הרב עובדיה מברטנורה, איזה מסורת מוזרה, הוא מספר לנו. מי שיש לו את הדף זה במקום מספר 9. עוד ראיתי בית הכנסת מרבי שמעון בר יוחאי, כלומר ליד קברו של רבי שמעון בר יוחאי, וגם הוא בניין מאבנים גדולות, אבל אתה הוא חרב ולא נשאר ממנו רק כותל אחד. איזה כותל הוא מתכוון? אבל הקיר הדרומי הזה. ועכשיו שימו לב מה הוא אומר. ואומרים אנשי צפת, כי מקובלים הם, כי כאשר ייפול הכותל ההוא, אז יבוא משיחנו במהרה בימינו. חבר'ה, זה הסיפור, כל הסיפור, תפללים, אני מאמין בכל יום שיבוא, בסוף תפילו את הקיר הזה. זה הסיפור, והוגד לי, כי בשנת גירוש ספרד, מתי זה גירוש ספרד? זאת אומרת, 3 שנים לפני שהוא היה פה, נפלה השייטה, כמובן המשקוף, בכותל ההוא, והחל לנפול, ואז עשו אנשי ספטה משתה ושמחה. אתם מבינים? הוא כנראה מתכוון לקיר הזה, לכותל הזה, למשקוף הגדול. חשוב שהנה מה המשיח. התחיל ליפול. עכשיו, זה קרה בשנת גירוש ספרד, אתם יודעים מה זה יהודים. טרגדיה גדולה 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 באירופה, יהודים שמעו עליה עד לפה. אגב, אחר כך לצפת זה מאוד עזר, הטרגדיה הזאת, הרבה יהודים אחר כך הגיעו לפה. במאה ה-16, הרי הקדוש וכדומה, רבי יוסף קארו. אבל טרגדיה גדולה בעם היהודי, זה אומר שמשיח יכול אותו פה. אז זה כנראה הייתה, כנראה קהילה היהודית היחידה בעולם שעשתה שם שתה ושמחה אחרי גירוש ספרד. למה? כי לא רק זה, הם גם ראו פה את הכותל מתחיל ליפול, אז בכלל זה הסימן. טוב, נשאלת השאלה בכל זאת, נורא יפה ונורא נחמד לשמוע שזה כולה תלוי באיזה כותל,
אבל מאיפה זה, מאיפה המציאו את זה אנשי צפת? מה זה הדבר הזה? אז אנחנו צריכים ללכת בשביל זה ללכת לתלמוד ולחפש מה המקור למסורת הקצת מוזרה הזאת. ואנחנו הולכים לסנהדרין דף צדיק ט', וככה מספר את הגמרא. שימו לב, שני סיפורים בזה אחר זה. רבי יהושע בן לוי, כך כתוב שם, מצא את אליהו הנביא עומד על פתח מערת רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, פה במירון. ראה את מי? את אליהו הנביא, לא פחות וליותר. שאל אותו, מתי בא המשיח? הוא תכלס, לא מעניינים מה שלומך, מה קורה, מה שלום המשפחה. מתי בא המשיח? השיב לו אליהו, מה אתה שואל אותי? לך שאל אותו בעצמך. אמר לו, ואיכן הוא יושב? אמר לו, הפיתחא דקרתא בפתח העיר. אגב, גרסה אחרת, בשער העיר. ומי יודע מה זה שער העיר? שער, שער העיר, שער בית... שער. הלך ואמר לו, הלך רבי ישוע, ראה את המשיח? אמר לו, שלום עליך רבי ומורי. אמר לו המשיח, שלום עליך בר לוי, שלום עליך בן לוי. שאל אותו, מתי יבוא אדוני? טוב, מה זאת אומרת, אני פה, מה זה אדוני? הכוונה, מתי אתה מתגלה לכולם? אמר לו, היום. רבי ישוע בן לוי שומע את זה, כנראה קפץ משמחה, לא חיכה, רץ לספר לחבר'ה, ו... הנה, עבר יום, עבר יומיים, משיח לא בא, משיח גם לא מטלפן. לאחר זמן בא אל אליהו, כמובן רבי יהושע, ואמר לו, שיקר בי המשיח, שאמר לו, אמר לי, היום אני בא, ולא בא. ככה הבטיח לי, ו... אמר לו, אליהו, אתה לא הבנת, אתה לא הבנת מה אמר לך, אתה קפצת, שמעת את המילה היום, ישר קפצת, ולא חיכית לסוף המשפט. הוא אמר לך, היום, אם בקולו, תשמעו. אתה שמעת היום, קפצת, וצריך לקרוא את הצף המשפט. אם אנחנו נהיה בסדר, אם בקולו נשמע, יבוא משיח, אבל אנחנו עוד לא שם, לא במשיח. טוב, נגמר סיפור אחד, מתחיל סיפור שני, הגמרא מספרת, שאלו תלמידיו את רבי יוסי בן קיסמא. רבי יוסי בן קיסמא, מי שלא יודע, קבור ממש מעבר לגבעה הזאת, על פי, ככל שאנחנו יודעים, גם משתמע מהגמרא, שהוא גם כנראה חי פה במירון. שאלו תלמידיו את רבי יוסי בן קיסמא, מתי בן דוד בא? אמר להם, מתיירא אני שמה תבקשו ממני אות. זאת אומרת, אני יודע מתי הוא בא, אבל כאילו, אתם יודעים, אתם תקליטו אותי עכשיו, תלכו לעיתונות, תגידו, אני אמרתי, אחר כך זה לא יקרה בדיוק אותו זה, תוציאו, יגידו, אני לא בסדר. זה מפריע להם הרעש. זה מפריע לאנשים. הוא צועק משהו עם הרעש? כן. אז אני אעשה בלי הרמקול. לא הבנתי מה הוא צועק, אבל אוקיי. הנה הקבוצה האחרונה מגיעה. אז נמתין להם רגע. המזרח זה הצד הזה, אבל השער פה בדרום. אנחנו עוד לא נכנסנו לקטע האדריכלי, זה אולי נדבר אחר כך. אנחנו ממשיכים בסיפור. שאלו רבי תלמידיו את רבי יוסי בן קיסמא, מתי בן דוד בא? אמר, מתיירא אני שמה תבקשו ממני אות. טוב, בסדר, אמרו לו, אין אנחנו מבקשים ממך אות, עזוב, תגיד לנו, אוף דה רקורד. אמר להם, אתם יודעים מתי הוא יבוא? לכשיפול השער הזה. איזה שער הזה? אני לא יודע איזה שער, אבל הוא גר פה במירון. הוא מצביע על איזה שער גדול, ואומר, שיפול השער הזה ויבנה, ויפול שוב ויבנה, ויפול שוב, ואין מספיקים לבנותו, אז בן דוד בא. אמרו לו, רבנו, תן לנו אות. לא התאפקו החבר'ה. אמר להם, ולא כך אמרתם לי שאין אתם מבקשים ממני אות? אמרו לו, לא, ואף על פי כן, אמרו, טוב, בסדר. ואמר להם, אם כך יהפכו מי מערת פמיאס, בניאס, כן, לדם, ונפכו לדם. טוב, אז אולי מצאנו את המקור למסורת של רבי עובדיה, שמדבר על איזה שער במירון שאמור ליפול ויבוא משיח. הנה מסתבר שכבר בתלמוד, אולי רבי יוסי בן קיסמא דיבר על השער הזה. עכשיו באמת, באמת, בואו ננסה רגע שנייה להבין. מה הקשר בין קיר במירון שנופל? גם אם תגידו, אנשים, אוקיי, פעם ראשונה נפל, נבנה, פעם שנייה נפל, נבנה. יש כאלה שיגידו, זה סימן לבית ראשון שחרב, ובית שני שחרב, ובפעם השלישית כבר לא יחרב. מצוין, אבל מה זה קשור לקיר שנופל? ולמה דווקא פה במירון? עם כל הכבוד, זה עוד בית כנסת בגליל. מה זה? זה לא הדבר האמיתי. התשובה, עוד פעם, פה אנחנו כבר הולכים לנסות להבין קצת יותר למה בפרשנות. וכשאת חשבתי על זה, ניסיתי רגע, שנייה, בואו נחשוב רגע שנייה, באמת, בתיאולוגיה היהודית, באמת, במה תלוי בו המשיח? יודעים שבתיאולוגיה היהודית יש באמת
שתי דרכים להגיע לגאולה. הדרך האחת היא הדרך הטובה. זאת אומרת, אם באמת נהיה בסדר, ונהיה היום בקולות ישמע, הוא אומר, כן? אם באמת נהיה בסדר ונתקן את העולם, ונהפוך את העולם שלנו לטוב יותר, ואת החברה שלנו למתוקנת יותר, ונהיה אור לגויים ואור לעולם, ובאמת נהיה ראויים באמת להגיע אל השלב האחרון, אל המקום שבו באמת העולם כולו יהיה בפריחה, בגאולה גדולה. זה דרך המלך. אבל בעדות אנחנו גם יודעים שיש דרך אחרת. והיא מופיעה לא מעט פעמים, גם אפשר להבין אותה גם דרך התנ"ך וגם בחז"ל וכו', שהפוך, כמה שיהיה רע, בסוף יהיה טוב, כן? במובן הזה, אני חושב בצפת, בעומק ימי הגלות של המאה ה-15, כשהבשורה הנוראית מגיעה מספרד, גירוש יהודי ספרד, ודווקא עכשיו, כן, היא פה להכיר את זה בנר, מה אומרים בעצם יהודי צפת? אנחנו כל כך רחוקים מהדרך הראשונה להביא את הגאולה, אז אנחנו הרבה יותר קרובים בדרך השנייה. מה הדרך השנייה? שנגיע באמת לתחתית של התחתית, כן? לשפל של השפל, אז זה הדרך השנייה להביא את הגאולה. אז מה חסר לנו עכשיו? אחרי גלות נורא, ואחרי שאין כמעט יהודים בארץ, ואחרי גירוש יהודי ספרד, מה עוד חסר לנו? יפול הקיר הזה. כי כך כתוב בגמרא, זה יהיה הסמל והעושק, זהו כבר באמת, הכל קרס. ושהכל קרס, יבוא משיח. זה חשיבה גלותית. בא רבי יהושע בן לוי לאליהו הנביא, אומר, למה הבטיחו לי, יבוא משיח? אומר לו רבי אליהו הנביא, אומר רבי שם, אתה לא מבין. הציפיות ממכם, ציפיות מכם, היא לא להביא את הגאולה לעולם דרך חורבנות גדולים. דרך טרגדיה, דרך, כן, זאת אומרת שכבר באמת נהיה במצב כל כך סמרטוטי שהוא למעלה ירחם עלינו. הפוך, היום אם בקולות ישמעו, אנחנו צריכים, מצופה מאיתנו להגיע אל הטופ בדרך המלך, בדרך הטובה, בדרך אקטיבית. הרי בואו נחשב רגע שנייה, שתי הדרכים האלה להביא את הגאולה. הדרך הראשונה דורשת מאיתנו המון. היא דורשת מאיתנו באמת, קודם כל, ברובד הבודד של כל בן אדם כלפי עצמו. להיות אדם טוב יותר, להיטיב לאחרים, להיות ממידות מתוקנות וכו' וכו', וכמובן גם מהקהילה ומהחברה ומהמדינה ובסוף מהעולם כולו. זה דורש המון, זה דרך קשה. מה דורש שניתנו הדרך השנייה? כלום ושום דבר, אולי עוד טיפה כוח סבל, עד שנגיע באמת לתחתית ואז זהו, לא צריך, בשילוב ידיים. מה אומרת התפיסה החרדית? המצב יהיה כל כך גרוע, בסוף ירד בית המקדש מהשמיים ויביא לנו את הגאולה. אבל אומר אליהו הנביא, לרבי יהושע בן לוי, אתה לא מבין, הציפיות מכם היא להביא את הגאולה בדרך הראשונה. וזה תלוי בכם. וזה תלוי, היום אם בקולות ישמעו, זה תלוי אם אתם תלכו, כן, במידותיו ובמעשיו ובציפיות שמצפים מאיתנו. אני חושב שבמובן הזה, זה קצת סוגר לנו את הפינות של כל מה שדיברנו עליו היום, כן? אני חושב שאנחנו עומדים עכשיו לפני ראש השנה, כל שנה ושנה אנחנו ככה עומדים בשלב הזה של השנה ועושים את החשבון הנפש שלנו אחורה, כן? מה היינו בסדר, מה לא היינו בסדר? ואנחנו מבינים שבסופו של דבר אנחנו רוצים לקחת את העולם קדימה. כל המושג של תשובה, פרושו של דבר, התקדמות, לשוב, קצת הולכים אחורה, אבל כדי להתקדם קדימה וכדי להביא את עצמנו בשנה הבא למקום קצת אחד יותר טוב, בדרגה קצת יותר גבוה מאשר היינו בשנים שעברו. ואם אנחנו לוקחים את מה שראינו, אני חושב, מה שההיסטוריה היהודית מספרת לנו. וההיסטוריה היהודית מספרת לנו שכשאנחנו עומדים כל אחד בפני עצמו, אין לנו שום סיכוי. אין לנו שום סיכוי. כל אחד בפני עצמו זה לא כל אחד רק ברמה האגואיסטית. כן? ולא סתם אמרו חז"ל שהדרך השער הכמעט יחיד, זאת אומרת שאין דרך הפיכה להגיע למקום מוצלח ולמקום טוב בלי המידה הכי בסיסית, מידת הענווה. אז זה לא רק במובן האישי, זה גם במובן החברתי. אם אנחנו נמשיך כל הזמן להתחפר בצדק שלנו, להתחפר כל אחד בשבט שלו, במגירה שלו, בבלטה שלו, בבית כנסת שלו, רק הוא ורק הצד שלו ורק הכוח, לא נגיע לשום מקום. החומות תהיינה גבוהות וגבוהות וגבוהות ואנחנו לא נגיע לשום מקום. אבל בסוף אומר אליאל הזקן שקבור על פי המסורת פה ליד קבר רבי שמעון בר יוחאי, אומר במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. וזה תלוי בסופו של דבר ביכולת שלנו באמת להוריד כבר את ההיבריס, להוריד את הגאווה, להוריד את ההתחפרות, להוריד את ההסתכלות על כל דבר כאיזו אידיאולוגיה גדולה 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 שאי אפשר לרדת ממנה. בואו רגע נחזור שנייה לסיירת ההיא שעשתה אותה במאית מגוש חלב. בואו ננסה לפתור את הבעיה שלנו בראייה של אדם לאדם, כן, בגובה העיניים,
כן? איש כלפי איש, השתדל להיות איש, ולא בראיות, ולא בדרך אידיאולוגיות שהולכות ומתחפרות יותר ויותר לעומק, ולא מוצאות שום דרך לדבר אחד עם השני. רבי שמעון בר יוחאי, שקבור, על פי המסורת פה מתחתנו, עומד באחד המחלוקות הכי מפורסמות בתלמוד, מסכת ברכות דף למדי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, הגמרא שואלת, כתוב והגית בו יומם ולילה, ואז כתוב, מה כתוב שם אחר כך? לא ימוס ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, ואז כבר לא זוכר את הסתירה, את הפסוקים, אבל הגמרא מנסה להבין, שנייה, מתי צריך ללמוד? צריך ללמוד כל הזמן או חלק מהיום? רבי שמעון בר יוחאי, רבי ישמעאל אומר, הנגבה מנהג דרך ארץ. כלומר, שילכו לעבודה ביום יום, לפני העבודה, אחרי העבודה, ישבו, ילמדו תורה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, מה פתאום? יכול אדם זורע בשעת זריעה, קוצר בשעת צעירה, חורב בשעת חרישה, תורה מה תהיה עליה? אם אנחנו נלך כל בוקר לחיים הרגילים שלנו ונתעסק כל יום באיך להביא את האוכל הביתה, למי יישאר אחר כך זמן בתרדות היום יום ללכת וללמוד תורה? לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה הבעיה? מה הבעיה? ישבו, ילמדו תורה כל היום והקדוש ברוך הוא ידאג להם. כן? אגב, הוא גם מימש את זה בעצמו. הוא נכנס למערה. אחרי אותו ויכוח גדול עם רבי יהודה ורבי יוסי, ומה הוא היה צריך בשביל ללמוד תורה? ישב במערה, למד תורה על פי המסורת, אולי אפילו חיבר את ספר הזוהר, כשהוא אוכל חרובים ושותה עם איזה מעיין קטן שיש ליד המערה. זה מספיק לו. אבל מה קורה אז? הוא יוצא החוצה, בשנה ה-12, נכון? במערה הוא הלך כי כפו עליו, הוא היה צריך לברוח. נכון? לא, אבל למה כפו עליו? כי כש... נגד המלכות. נכון, כי הוא בא ואמר, אנחנו לא רוצים שום שיח, שום שיג ושיח עם העולם המודרני, עם הגשרים והשווקים והדרכים שבנו הרומאים. רק לעצמם את זה. הם בנו רק לעצמם. רבי יהודה אומר, תראו כמה נעים מעשה, תראו איזה עולם יפה בנו לנו. בואו ניקח את הטוב ממנו, את מה שרע נשאיר בצד. בואו ניקח את הטוב, בואו נהנה ממה שיש. רבי שאומר, מה פתאום? לא צריך את זה, אנחנו לא צריכים את זה. מה לנו ולהם? מסתדר עם המעט שיש לנו. וקיבל את העונש, ברח למערה, אכל חרובים, ואחרי 12 שנה יוצא כי הקיסר מת. ואז מה מספרת לנו הסיפור? הוא רואה אנשים חורשים בשעת חרישה, זורים בשעת זריעה, בדיוק הדברים שהוא אמר שתורה מה תיעלה עליהם. וכל האדם שעובר לידו הוא שורף אותו. יוצאת בת קול מהשמיים ואומרת לו, להחריב עולמי יצאתם? לך תחזור למערה מהר. חוזר למערה, שנה שלמה, יוצא אחרי השנה ה-13, ועכשיו הוא כבר למד את הלקח. הוא רואה את אותו זקן שבא עם שני הדסים, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור, ערב שבת, וכל כל אחד שהבן שלו ממשיך לשרוף עם העיניים, רבי שמעון מתקן, מרפא אותו. ופה מגיע העיקר, מבחינתי. כי מה שאתה מספר, אברהם, רוב האנשים לא מגיעים עד השלב הזה בסיפור. אבל כי ל"ג בעומר, ל"ג בעומר מספיק לנו עד כאן, אבל הסיפור ממשיך הלאה. הוא יוצא מהמערה אחרי 13 שנה, מה הוא אכל? חרובי, מה הוא שתה מים, אבל מה הוא לבש? הוא לבש חול, חוץ מסט בגדים אחד שהוא הביא איתו, הוא הביא את ארון בגדים למערה, רק כשהוא לא התפלל. כל השאר הזמן, מה קורה לבן אדם של 13 שנה התכסה בחול? כל האור שלו, שאלוהים ישמור, הוא יוצא מהמערה, מבקש, מי ייתן לי רעיון, איפה אני ובני יכולים להתרפא מהמחלות אור האלה? שולחים אותו לטבריה. מה יש בטבריה? מחצאות. הוא נכנס למחצאות, הוא יוצא עם אור כמו של תינוק, ואני, יש לי רק שאלה, מי בנה את המחצאות בטבריה? הרומאים. אז איך התחיל כל הסיפור? כמה נעים עשה של אומה הזו, בנו שווקים, בנו דרכים, בנו מרחצאות, אומר רבי שמעון, לא, בנו למען עצמם, תודה רבה, לא צריך. איך נגמר הסיפור? שהוא עלה, זה לא, עכשיו, אני לא חושב שכי קצת כואב לו, אז זהו, זה לא מעניין אותו מה הוא אמר. רבי שמעון עובר תהליך, על פי הסיפור הזה לפחות, אני לא מכיר אותו אישית ואני לא יודע מה קרה לו, אבל על פי הסיפור ועל פי האגדה הזאת, אנחנו רואים פה איזשהו תהליך. רבי שמעון בר יוחאי מבין שהדרך לתקן את העולם היא לא דרך בדלנות. בסופו של דבר, כמו שיוצא במערה ומבין שהדרך היא לא לשרוף את כל האנשים שלא חושבים כמוך ולא נמצאים באותה מדרגה שאתה נמצא בה, אלא לנסות לראות את הטוב שיש בבני אדם שנמצאים סביבך, הוא מבין את זה, והוא אולי מגיע, עושה את המדרגה הבאה ובעצם אומר, אולי טעיתי, אולי רבי יהודה צדק, אולי המרחצאות הרומיות, הרומים הם לא רעיון כל כך רע, אם אנחנו רוצים לחיות את חיינו, ואחר כך, זאת אומרת, אפשר למצוא את הפתרון, אפשר למצוא את הטוב בכל דרך, בסופו של דבר להגיע אל הדרך שלי בצורה יותר מכילה ומכלילה. אז אני חושב שבמובן הזה מתחבר לנו רבי שמעון בר יוחאי, אל הלל הזקן, וכן, שדיבר הרבה על, כן, ולהבדיל מבית שמאי, על היכולת לראות ראייה אולי יותר עגולה, כן, ועל החומות האלה, שצריכים ליפול. ואם אני אסיים ואומר, שיצא לנו פה קצת דבר מוזר, כי מצד אחד הגאולה
במון מובנים אמרנו תלויה בהרבה מאוד הפלה של חומות, החומות האלה לא טובות לנו. ומצד השני מסתבר שכן, מצד השני מסתבר לנו שבאמת אולי זה לא רק החומות, זה אפילו בא לידי ביטוי בקיר הזה שעומד מעלינו, שאומרת לנו הגמרא, ברגע שהקירות האלה ייפלו, הקיר הזה ייפול, יבוא הגאולה. אז בואו ניקח את ה... בואו ניקח את ה... בדיוק. ניקח את זה לפחות באופן מתודי. אגב, עד היום החרדים שונאים את הארכיאולוגים, אחת הסיבות זה הקיר הזה, תראו מה הם עשו פה בינתיים. הכל רק שלא ייפול. שמו פה חיזוקים ופלדה וסדרו וזה, אין סיכוי שהקיר הזה ייפול, כל רעידת אדמה שהייתה לא הפילה אותו עכשיו הוא בטח לא ייפול. אז תבינו כמה מצבנו גרוע. אבל בואו נפיל את החומות המתודיות שיש בתוכנו, אנחנו עברנו שנה ואולי כמה שנים מאוד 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 קשות כחברה, כמדינה, כעם, כן? כי אנחנו כולנו היום מבינים את מה שתמיד אמרו לנו פעם, שהטרגדיות לא יגיעו מבחוץ, הם יגיעו מבפנים. אז בואו נעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, היום הרת עולם, כשאנחנו כבר במקום הרבה יותר מכיל ומחבר. אז זהו, אני לא, תודה רבה, כבר לא ניכנס בפנים לקטע הארכיאולוגי, נראה לי קצת מאוחר מדי. אתה יכול להגיד אם זה מאותה תקופה גם הצד השמאלי וגם... הפתח המזרחי הוא משוחזר, הוא באמת כבר לא שרד עד ששחזרו אותו. השניים האחרים מקוריים לחלוטין, אם כי אתם רואים, שמו פה קצת חיזוקים לרוע המזל. וכשנכנסים בפנים, אז יש לנו בעצם בזיליקה כמעט לא שרדה, אבל שני טורי עמודים שרובם הגדול כבר זרוקים על הקרקע עם כמה בסיסי עמודים, מבנה שפונה צפון דרום, החזית היא מדרום כמקובל בתי כנסת גליליים, נכנסים ומיד מסתובבים כלפי ירושלים. זהו, אנחנו נסיים כאן. אני רוצה להגיד תודה רבה לצוות של מדרשת מורשת הגליל העליון, למתניה, רכז ההדרכה שעבד הרבה מאוד על הארגון של היום הזה. וגם, תודה, וגם כמובן לצוות עמיתים לטיולים, לאברהם שפה מקליט ועשה את שלו, וכמובן לעמית הררת, אז תודה רבה לכולכם, ונרד בזהירות למטה, שתהיה שנה טובה ונסיעה טובה.